כל התכנים שאתם צופים על אחריותכם בלבד. אל תפסיקו לפחד. ברחבי ארצות הברית מתמודדים בחודשים האחרונים עם טרור מסוג חדש ולא ממש מוסבר. ליצנים מפחידים ילדים ואזרחים, הרשויות בפאניקה מהתופעה המתרחבת שהגיעה אגב גם למדינות אחרות בעולם. תופעת הליצנים מעסיקה את רחבי העולם כבר עשרות שנים, ובמיוחד את המערכת שעוסקת באכיפת החוק. כחלק מהתופעה הזאת אנחנו מקבלים עשרות מקרים מטרידים שנעשו על ידי ליצנים ברחבי העולם, חלקם מפוענחים וחלקם לא ידועים עד עצם היום הזה. אין דבר יותר מלחיץ מאשר לבקר בבית קברות ולפחד ממה שהוא לא מוסבר. קחו לדוגמה את הסרטון הבא, כמה חברים צעירים מבקרים קרובים שלפתע המצלמה קולטת בתנועה ליצן מטריד ולא מוסבר, מסתכל למבט מוזר, כשהוא קולט שהם עוקבים אחריו הוא מתחיל להיעלם, וכאשר מנסים לגלות מה קורה פה הוא פשוט נעלם כלא היה. המצלמה, אם שאלתם, היא נסגרת באופן מוזר. זוג חברים מעבירים את היום בטיול באחד הפארקים הסמוכים. הם מצלמים את הנופים, ואז זה קורה. ליצן בעל הליכה מוזרה דוהר לעברם. הם חושבים שמדובר במתיחה בהתחלה, ומסתבר שלא כך המצב. הוא רודף אותם, והמצלמה מסתיימת לפתע. סופו לא ידוע. ובמקרה אחר זוג תיירים שומעים לפתע פיצוץ מסתורי שמגיע מהשיחים. הנהג עוצר על מנת לבדוק מה קורה פה. חברו יוצא כדי לראות אולי מדובר בתאונה. שלפתע ליצן מוזר מתחיל לרדוף אחריהם באמצע שום מקום. הם נבהלים ובורחים מהמקום. מפחיד. חשבתם שפה זה נגמר? תופעת הליצנים רק התחילה. במקרה מוזר אחר, זוג חברות מטיילות בפארק מקומי, נתקלות גם הן בליצן הולך לבדו ומחזיק בידו סכין שלופה. הוא מתחיל לרדוף אחרי החברות והמצלמה נופלת. סופו של הוידאו לא ידוע.